שלום לכולם, היום אני אלמד אתכם איך להכין מרק תימני, מנה שאני מאוד אוהב, פשוטה להכנה, אז בואו ניגש לעניינים. יש לי בפנים פה תפוחי אדמה מקולפים, יש לי פה פיסות של עוף, קריים, שוקיים, אפשר גם לשים בשר, בקר, הרבה דברים אפשר לשים, ויש גם בפנים, בתוך הסיר, איפה שלא רואים, יש גם בצל מקולף. שלם, לא, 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 לא מקוצץ, פשוט בצל שלם. מה שאני עכשיו שם זה את התבלין למרק תימני, שנקרא חווייג' למרק תימני. אפשר למצוא את זה בסופרים, אפשר למצוא את זה בחנויות תבלינים. כמה אני שם? אני ספציפית, אתם רואים שאני שם פה שתי כפות קדושות וחצי. ככה, אני אוהב את זה. לא תמיד, לפעמים אני שם קצת פחות, אבל זה עניין של טעם אישי. עוד דבר שצריך לשים זה רסק עגבניות. גם אם אין לכם, לא חובה, מספיק לשים את החווייג' וזה בסדר, אבל מוסיף לטעם מאוד לדעתי. ואני גם כן שם פה 4 כפות קדושות של רסק עגבניות. דבר הבא שנשאר לעשות לאחר ששמים את הרשק זה פשוט לחכות שעתיים, לערבב את הסיר ולחכות שעתיים. חווייג' זה תבלין שנפתח לאט, לוקח לו איזה שעתיים להיפתח, עד שהוא באמת מוציא את הטעם שלו, והמרק הופך להיות באמת מרק תימני. אפשר גם להוסיף, אתם יודעים, מלח, כל מה שאתם אוהבים, שום אם אתם רוצים, כל אחד והסגנון שלו. מכסים את הסיר, מחכים מינימום שעתיים או יותר, וזהו, זו התוצאה הסופית. מאוד מאוד טעים עם פרוסות של לחם, עם לחוך, שאני האמת גם יודע להכין לחוך, אולי אני אראה לכם את זה בהזדמנות אחרת. אני השתמשתי פה במנה הזאת, זה לא מנה שראיתם שאני בישלתי, זו מנה אחרת שהיא בה השתמשתי באודו. אז זהו, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא. ובתיאבון.